עכשיו שלמדנו את המצווה של בדיקת חמץ ואת המצווה של ביטול חמץ, עכשיו אנחנו מוכנים לחזור לדף הראשון, דף ב' עמוד א', ולדבר קצת על מה למדנו שם. המשנה אור ל-14, בודקים את החמץ לאור הנר, למדנו מתי צריכים, צריכים לבדוק, איך צריכים לעשות זה לאור הנר, ואיפה צריכים לעשות זה. כל מקום שאין מכניסים בו חמץ, אין צריך בדיקה. אם לא מכניסים שם חמץ בשירותים, אני לא צריך לבדוק שם. אומר רש"י, בודקים שלא יעבור עליו בבל יראה או בל ימצא. ראינו את היום, הפסוקים, or tomorrow when you're going to see this, לא יראה ולא ימצא. בל יראה ובל ימצא. איסור, basically שיהיה לך חמץ. אם יש לי חמץ בבית ולא בדקתי, אז עברתי על בל יראה בל ימצא. אם אני עושה בדיקה, אני יכול להסיר את כל החמץ, ואני לא אעבור על בל יראה בל ימצא. מרש"י נראה שהוא חושב שמצוות בדיקה זה מן התורה, כי אני עושה את המצווה הזאת של בדיקת חמץ כדי לא לעבור על איסור דאורייתא. אם אני לא עושה את זה, אני עובר על איסור דאורייתא. אני צריך לבדוק. שואל תוספות, based on what we learned today, וקשה להוריד, כיוון שצריך ביטול, כיוון שכל אחד צריך לעשות ביטול חמץ, which we're going to learn a little later, כמו שכתוב, הבודק צריך שיבטל, ומדאורייתא למדנו בביטול בעל מסגי, זה מספיק רק לעשות ביטול, מה הצריכו חכמים בדיקה כלל? אומרים תוספות, זה לא מן התורה. בוודאי שאני עושה ביטול, אני לא צריך לעשות בדיקה מן התורה, אז למה חכמים החמירו, למה חכמים אמרו שאני גם צריך לעשות בדיקה? זה שים לתוספות חולק על רש"י, זה לא כל כך ברור אם לפי רש"י אני צריך לעשות בדיקה מן התורה, או הר"ן, later on, על הריף רבינו אלפסי, הר"ן אומר, יש לומר, מדאורייתא באחד מן היוסגי, זה מספיק לעשות או בדיקה, או ביטול, ורש"י רק אומר שבדיקה is one way to avoid את האיסור של בל יראה בל ימצא. אני צריך או לעשות בדיקה, או לעשות ביטול, פיין. אומרים תוספות, אבל אם אני עושה ביטול, אז אני לא צריך בדיקה. וכמה מכם שאלו, so why do we do בדיקה? Why does it work? כיוון שצריך ביטול, אז שיבטל, והחמץ זה לא שלי, או לפי רש"י זה לא שווה כלום, כמו שלמדנו. היום, מה הצריכו חכמים בדיקה? ונראה לרי, אומרים תוספות, אף אגב דסגי בביטול בעלמא, נכון, אף על פי שזה מספיק רק לעשות ביטול, החמירו חכמים לבדוק חמץ ולבערו. אמרו חכמים, אני רוצה שתבדוק את הבית, אני רוצה שתמצא חמץ, ותבער את זה, burn it, שלא יבוא לאכלו, כדי שלא בטעות יבוא לאכול. שואלים תוספות, הרי יש הרבה איסורים. אם יש לי דבר במקרר, let's say my housekeeper keeps a sandwich that's not in my refrigerator, do I have to burn it? Do I have to look for it and burn it? לא, למה בחמץ כן? אומרים תוספות, משום דחמץ מותר כל השנה, ולא נאסר רק בפסח, ולא בדילי, מפני שאנשים לא מובדלים, they're not separated מחמץ. למה הם לא מבודלים מחמץ? כי כל שנה אני אוכל חמץ. That sandwich in my fridge, it's wrapped by my housekeeper. I know it's ham sandwich. I never eat ham. I never have to worry about eating ham. I'm never going to come to ham. אבל חמץ אני אוכל כל הזמן. כל הזמן אני רואה פרצל. אני רוצה פרצל, אני רוצה בייגל, אני רוצה לחם, אני רוצה לאכול משהו. אני תמיד אוכל חמץ כל השנה, זה מותר כל השנה. ולכן אמרו חכמים, you know what? Let's get rid of החמץ. אל תבטל את זה, אל תשאיר את זה בבית, ותבטל את זה. True, it won't be yours. או לפי רש"י, true, it won't be worth anything. אבל אני לא רוצה את זה בבית, כי אולי בטעות אני אבוא לאכול את זה. לכן החמירו חכמים לבדוק ולבאר את החמץ. אומרים תוספות, יש עוד סיבה. אינמי תוספות שאני חמץ, שהחמירו בתורה לעבור בבל יראה בל ימצא, החמירו חכמים לבדוק ולבערו. כיוון שראו חכמים שהתורה עצמה הכל כך החמירה, זה לא רק אסור שלאכול
חמץ. זה לא רק אסור לקבל הנאה מחמץ. I can't get pleasure, I can't sell the חמץ, I can't get any pleasure from the חמץ, אלא אני גם לא יכול להיות חמץ בבית, בל יראה בל יימצא. התורה החמירה, חכמים אומרים, you know what? This is a very strict thing. זה גם חיוב כרת. אני חייב כרת אם אני אוכל את זה. It must be very strict. You know what? I think we need to be more strict also. ולכן אמרו חכמים, we're not going to let you do ביטול ולהשאיר את החמץ בבית. That's crazy. אדם יבוא לאכול את זה, וגם, אולי יאכל את זה, וגם, כיוון שהתורה החמירה על זה עלינו, אז גם כן, החכמים החמירו עלינו.